תמונה שנייה. תמונה שנייה. בחוץ גשם. בל רוקדת מול המראה במכנסונים בטישר. מאושרת. לפתע אמא שלה חוזרת הביתה. מתרחש אימות. אימות? מה? בל יוצאת מהבית. גשם. עובר יום. עוברים יומיים. אף אחד לא מחפש אותה. הנה, זה בדיוק מה שדיברתי עליו, את רואה? פשוט מרגש. תמשיכי. מה זה, מאיפה אתה יודע את זה? מה זאת אומרת, אנחנו דיברנו על זה. על זה שעזבת את הבית. כן, אבל אני לא אמרתי לך שלא חיפשו אותי. לא אמרתי כלום על זה. בסדר, הסקתי את זה, זה לא... זה משהו. זה כן משהו. מאיפה אתה יודע את כל הדברים האלה? אתה חיטטת לי במחברת? אדם, איך המחברת שלי הגיעה אליך בכלל? בל, תקשיבי רגע. זה יצא מאוד מאוד חזק, אוקיי? גם אף אחד לא צריך לדעת שמדובר בחיים האמיתיים שלך. ככה זה אומנות. לא, זה לא אומנות. זה גניבה מגעילה ודוחה. באיזה זכות? הנה, כך. נוצות! מלא נוצות! נוצות כמו שרצית! מי אתה? אתה ממש מטומטם, אתה יודע את זה?